טוב, אז אנחנו נתחיל, בוקר טוב לכולם, אנחנו בשנה אזרחית טובה, חדשה לכולם. זה מעניין, הרעיון הזה של שנה חדשה, יש לנו כאן עוד דפים מי שצריך. מאיפה לקחת את זה? ממני. שנה חדשה תמיד, לפחות לנו, ליהודים נותנת, יש קונוטציות לחגים, חגים אחרים, לא בדיוק של השנה האזרחית, אלא חגים של ראש השנה, יום כיפור וכו'. וזה מתאים בדיוק עם הסדרה שאנחנו בעצם מנסים לפתח על כל הרעיון הזה של כפרה, תשובה, שמחה, חרטה, ונקווה שבאיזשהו שלב אנחנו נצליח לקחת את כל הרעיונות האלה ולראות מה אנחנו עושים עם זה, איך מתקדמים עם זה, במיוחד לאור האקלים הפוליטי שיש לנו גם בארץ וגם כאן. אז בואו נתחיל. היום אני רוצה לדבר על כפרה, על תשובה, על המושגים האלה בכלל, ועל אשמה ואחריות. אוקיי? כשאנחנו מסתכלים על התורה עצמה, מסתכלים על החומש, יום כיפור מוזכר בארבע מקומות. אוקיי? 4 מקומות בתורה. המקור הראשון בספר שמות זה המקום מספר 1 שיש לכם. והפסוק אומר, וכיפר אהרון על קרנותיו, כלומר על קרנות המזבח, אחת בשנה, מדם חטאת הכיפורים, אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קודשים הוא לאדוני. קודם כל, התורה אומרת לנו שיש בעצם יום אחד בשנה, לפחות פה במקור הזה, שמוקדש לכפרה למזבח, על בני ישראל. אין לנו תאריך, אין לנו שום יותר מדי אינפורמציה, מה זה אומר, איך זה מתבצע, מי, מה, כמה, למה, וכולי וכולי, מתי. אבל המושג כפרה, או השורש כפר, מופיע כאן, הוא מאוד מודגש בפסוק הזה, הפסוק הקצר הזה מופיע 3 פעמים, נכון? וכיפר הכיפורים ויכפר. 3 פעמים יש לנו את השורש הזה בתוך פסוק אחד. הפעם הבאה שהחג הזה, יום כיפורים, מוצג בתורה, זה בספר ויקרא, זה מספר 2, כחלק מהתהליך של חנוכת המשכן, סדר העבודה של הכהן הגדול ביום חנוכת המשכן. אגב, נולדתי ביום כיפור. איזה יום מבורך. אז אנחנו חולקים עוד משהו, גם אני לא הייתי בעשר בטבת, שזה יוצא ביום שישי הקרוב, אז זה גם תמיד חבר'ה של צום, אי אפשר לחגוג להם. כן. והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי, ועשור לחודש תענו את נפשותיכם בכל מלאכה לא תעשו, האזרח והגר הגר בתוככם, אוקיי? כלומר, זה חוק, מתי? בחודש השביעי, כפי שאנחנו זוכרים בתורה, מניין החודשים הוא לא מתשרי, אלא מניסן. אוקיי? כלומר, החודש השביעי, ספרו מניסן, אנחנו מגיעים לתשרי. בעשור לחודש, כלומר, י' בתשרי זה יום כיפור. נכון? תענו את נפשותיכם דהיינו צום, וכל מלאכה לא תעשו, וגם כן אסור לעשות שום מלאכה. כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תקראו. שבת שבתון יילחם והניתם את נפשותיכם חוקת עולם, וכאן שם קצת חזרה. וכיפר על כהן ימשך אותו ואשר מלא את ידו לכהן תחת אביו, ולבש בגדי הבא, בגדי הקודש, וכיפר את בגדה של הקודש, ויצאו אל מועד, והמזבח יכפר, ועל הכהנים ועל כל העם הקהל יכפר, והייתה זאת לכם בחוקת העולם לכפר על בני ישראל לכל חטאותם, אחת בשנה, ויעש כאשר ציווה אדוני את משה. כאן, בניגוד לאזכור הקודם, התורה אומרת לנו בדיוק מתי זה הולך לקרות. מדובר שזה גם כן, מוסיפה לנו שזה יום תענית, וזה יום שבתון, אבל מעל הכל ההדגשה היא שזה בעצם יום כפרה. צריכים להבין מה זה, אנחנו עוד רגע נגיע. וזה בעצם נראה שזה בעצם מהות היום, זה כפרה, זה יום כפרה. כמה פעמים השורש הזה חוזר. טוב,
בפעם הבאה זה בספר ויקרא, התורה חוזרת על אותם עקרונות ומוסיפה רק את העונש על מי שלא נוהג ככה, מי שמפר את זה. אך בעשור לחודש השביעי הזה יום כיפורים הוא מקרא קודש יהיה לכם וניתן את נפשותיכם והקרבתם בשביל אדוני, כל זה אנחנו כבר יודעים. וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה כי יום כיפורים לכפר עליכם לפני אדוני אלוהיכם, יודעים כבר. ככל הנפש אשר לא תאונה בעצם היום הזה ונכרתה מהמר. זה תפיסת אינפורמציה חדשה. אוקיי? מי שלא שומר את יום כיפור, קבל עונש. וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום זה, ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה, איזושהי הרחבה של הפסוק הקודם. בסדר. כלומר, גם במקור הזה המהות של יום הכיפורים זה כפרה. והאזכור האחרון של יום כיפור בתורה הוא בפרשת הקורבנות שבספר במדבר. הנה מספר. לא תפסתי אותו. טוב, לא משנה. גם כן שם יש לנו עוד מקור שמדבר גם כן בעצם שמפרט את הקורבן עצמו שמוקרב ביום כיפורים. אוקיי, בסדר. כלומר, בואו נסכם רגע. התורה מפרטת לנו שיש לנו תאריך, זה יום תענית, צום, שביתה ממלאכה, יש לנו את הרשימה של הקורבנות שצריכים להיות מוקרבים באותו יום, וגם כן הבן אדם שלא שומר את יום כיפור ייענש. זה יש לנו את כל האינפורמציה, אבל במרכז חטאת הכיפורים. זה יום כפרה, יש לנו איזשהו משהו כאן, זה הליבה של היום הזה. יום כפרה. טוב, בסדר. זה מהתורה. בואו נעבור קצת קדימה למקורות מאוחרים יותר. והראשון זה ספר היובלים, דיברנו עליו בפגישה הראשונה שלנו השנה, ספר היובלים, בערך שנת 1100 לפני הספירה, אחד הספרים החיצוניים. אוקיי? זוכרים, מה שקורה זה שבאיזשהו שלב יש עריכה של התנ"ך. אוקיי? ויש בעצם דיון איזה ספרים נכללים, וגם כן דרך אגב מתוך הספרים שנכללים יש חלקים שלא נכללים, יש פרמטרים מסוימים שהעורכים החליטו זה נכנס בפנים, זה לא נכנס בפנים, בתנ"ך. ברגע שהתנ"ך הזה נערך והופך להיות קודקס, הוא מתקדש בעצם, ובעצם כל הספרים האחרים שלא נכללו בעריכה, הם נחשבים כספרים החיצוניים. במקורות היהודים פחות מתייחסים אליהם, חלק מהמקורות הנוצרים יותר משתמשים בהם, וכולי וכולי. דוגמה קלאסית זה ספר המכבים. כן, ספר המכבים שאנחנו יודעים הרבה על מה שקרה בחנוכה וכל הסיפור הזה הוא מספר המכבים, יש מכבים א', מכבים ב', וספר המכבים הוא חלק מהספרים החיצוניים, הוא לא חלק מהתנ"ך. כנ"ל ספר היובלים. ספר היובלים הוא בעצם ספר שגם כן יש לו היסטוריה מאוד מעניינת, נמצא במגילת קומראן וכולי וכולי וכולי. בהתחלה מצאו אותו רק בתרגומים, אחר כך כאילו התגלגל שרד רק בתרגומים ליוונית, אחר כך מצאו אותו באמהרית, אז זה גז בעצם, שפת הגז, באמהרית וכולי. בסופו של דבר מצאו גם כן אחר כך במגילת קומראן, גם כן מצאו חלקים ממנו. מה שמעניין בספר היובלים הוא שהוא גם כן פלוס מינוס כרונולוגיה של התנ"ך, אבל הוא הרבה פעמים נותן לנו תאריכים. איפה שהתורה לא נותן תאריכים, הוא נותן הרבה פעמים תאריכים. כן, דיברנו עליו בהקשר של יום כיפור בפגישה הראשונה, עם הקישור לסיפור מכירת יוסף, כמו אתם זוכרים. אוקיי, אז בספר היובלים, סליחה, מי החליט על הספרים האלה? לא באמת יודעים את מי האנשים. אז זה לא הסנהדרין? חלק, כן, אבל ברור שזה חלק מהסנהדרין, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מי. דורקי. זה היה גם כן תהליך מאוד ארוך דרך אגב.
ובגמרא מופיעים כל מיני דיונים דרך אגב היה ממש ויכוחים רציניים לגבי מה נכלל ומה לא נכלל וכולי וכולי. מאוד מעניין. בכל אופן, ספר היובלים כתוב הטקסט הבא. זה מופיע לאחר סיפור המבול. זאת אומרת, אנחנו מדברים כרונולוגית מבריאת העולם וכולי, כן? אז סיפור המבול זה די בהתחלה. נכון נוח וכולי. ככה כתוב בספר היובלים. ועל בני ישראל כתוב בחרוץ לאמור, אם יפנו אליו בצדקה יסלח לכל אשמם ויישא לכל עוונם. כתוב בחרוץ, כי כל מודה ועוזב פשעיו ירוחם פעם אחת בשנה. אבל לא רוחמו כל אשר השחיתו את דרכם ואת יצרם לפני המבול, אך נוח לבדו, כי פניו נשאו בגלל הבנים אשר הציל למענהו מימי המבול. כלומר, התאריך של יום כיפור כאן לא מוזכר, אין לנו כאן תאריך. אבל מה שכן ספר היובלים מלמד אותנו זה שיש יום אחד בשנה שמוקדש לסליחת העוונות. איך זה נעשה? על ידי צדקה, וידוי, עזיבת הפשע, אוקיי? שלושת הרכיבים האלה הם שונים לחלוטין, דרך אגב, ממה שהתורה מדברת, שזה בעצם כפרה על ידי קורבן. משהו אחר לגמרי. עכשיו, זה בעצם המקור שעליו דיברנו לפני חודשיים, עסקנו במקור 5. ספר היובלים ממשיך בכרונולוגיה שלו, כמה פרקים לאחר מכן דובר כבר על מכירת יוסף, אוקיי? מספר 5, לכן נועד בקרב בני ישראל להתאבל ביום העשירי לחודש השביעי, עכשיו יש לנו תאריך כבר, כן? יום כיפור, כן? העשירי בחודש השביעי, ביום אשר הגיע שם האבל יוסף אל יעקב אביו. דהיינו, זה היום שבו יעקב מקבל את הבשורה שיוסף כביכול מת. לבקש בו כפרה בשעיר עזים בעשור לחודש השביעי, אחת בשנה על חטאותם, כי הפכו את רחמי אביהם לאבל על יוסף בנו. והיום הזה נועד להם להתאבל בו על חטאותיהם ועל כל פשעיהם ועל כל עוונותם, להיטהר ביום הזה אחת בשנה. מה הספר היובלים כאן אומר? אומר שבעצם המהות של יום הכיפורים, הרי התורה שמדברת על יום הכיפורים בספר שמות, בספר ויקרא, כל המקורות שקראנו, 1, 2, 3 וכולי, זה הרי קורה קרוב ל-400 שנה לאחר מכירת יוסף, משהו כמו איזה 300 שנה, נכון? אז מה ספר היובלים בעצם אומר? אומר שיום הכיפורים שבני ישראל מדברים עליו, שבעצם התורה מדברת עליו, המהות שלו, השורש שלו, כבר נמצא 300 שנה לפני כן, כי זה היום שבו הם גרמו, האחים גרמו לאבא שלהם, ליעקב, להתאבל על יוסף. זה יום טרגי, ומאז בעצם זה נקרא לזה אולי הטבע של היום הזה הוא כזה, שבעצם הוא יום שאנחנו אומרים לכפר על העוונות שלנו. איך עושים את זה? על ידי עזיבת הפשע, על ידי זה שאנחנו נותנים צדקה, כל הדברים האלה, חרטה, כל הדברים האלה, אוקיי? אין שום קשר בין זה לבין מה שהתורה אומרת. בסדר? טוב. אולי כן. רגע. בוא נראה, התורה מהמקורות כאילו פשט, איך שהתורה מסתכלי על 1, 2, 3. כן, אבל הוא לא אומר מה המקור. אוקיי. כלומר, לפי התורה אני רק מסתכל, זה כפרה על ידי קורבן. פה, אנחנו כבר מתחילים לראות שזה יום שמוקדש בעצם לחוטאים, לחטאים, ניסיון לתקן, דברים כאלה, חרטה וכו'. כן. בוא נמשיך הלאה, נתגלגל לחז"ל, ספרות חז"ל, כבר מדברים תקופות מאוחרות יותר כמובן, אחרי חורבן בית שני בגדול. ספרות חז"ל אנחנו מסתכלים בגישה אחרת לגמרי. המשמעות שלו והמהות שלו, בואו נסתכל, אנחנו נמצאים מדרש ספרה, זה מקור 6. המדרש בספרה כותב ככה, אין לי אלא יום הכיפורים מכפר, אלא עם הקורבנות ועם השעירים.
יום הכיפורים מכפר. ומניין אף על פי שאין קורבנות ואין שעיר, היום מכפר, תלמוד לומר, יום הכיפורים. יכול יכפר על השבים ועל שאינם שבים. ודין הוא חטאת ואשם בכיפורים. ביום הכיפורים מכפר. מה חטאת ואשם? אין מכפרים אלא על השבים. אף יום הכיפורים לא יכפר אלא על השבים. אוקיי, בואו נבין מה המדרש הזה אומר. אוקיי? המדרש שואל, אני מבין לפי התורה שהתורה אומרת שיום הכיפורים מכפר בזכות הקורבן. איך אני יודע שזה קורה גם בלי הקורבן? התשובה, השם של היום הזה, יום הכיפורים, כבר אומר לנו שיש כפרה גם כן ללא הקורבן. למה זה פתאום רלוונטי? לפני שאנחנו מדברים עכשיו על תקופה שאחרי חורבן הבית. אחרי חורבן הבית אי אפשר להביא קורבנות. קורבנות אסור להביא מחוץ לבית המקדש. אין בית מקדש? לא מביאים קורבנות. נכון? מה אנחנו עושים במקום הקורבנות? מתפללים, תפילות, יפה. אבל תפילות זה במקום קורבנות מסוימים. מה עושים עם הקורבן הזה של קורבן חטאת הכיפורים? ככה אני מקבל כפרה על העוונות שלי. מה אני אמור לעשות? זה בסדר, זה יכול לקרות גם כן בלי הקורבן. אוקיי, ואז שאלה שנייה, או דיוק שונה, הדיוק השונה לקראת סוף הטקסט, ודין הוא חטאת ואשם מכיפורים, ויום הכיפורים מכפר. מה חטאת ואשם אין מכפרים אלא על השבים, על יום הכיפורים לא יכפר אלא על השבים? דהיינו. שאלה אומרת, רגע, בסדר, אני מבין שלא צריך להביא קורבן, ועדיין הכפרה קורית גם כן ללא הקורבן. אז זה אומר, אני לא צריך לעשות שום דבר. נכון? כאילו סבבה, זה קורה אוטומטית. לא. גם כן על השבים ועל הלא שבים. דהיינו, אלה שעושים תשובה ואלה שלא עושים תשובה. נכון? אבל לא. כמו שגם כן, בזמן הקורבן, תהליך התשובה הוא חלק אינטגרלי על מנת להשיג כפרה, גם כן עכשיו, ללא הקורבן, זה גם כן תשובה היא חלק אינטגרלי ונדרש על מנת לקבל כפרה. טוב, בסדר. כלומר, אנחנו כבר מתחילים להבין שיש לנו משהו אחר. מה הלב של יום הכיפורים? מה הלב של יום הכיפורים? עכשיו אנחנו מדברים על תשובה. זה כבר במקורות של חז"ל, זה כבר, זה רעיון, זה לא הקורבן אלא התשובה. תהליך התשובה עצמו הוא הלב של יום הכיפורים. רעיון דומה אנחנו מוצאים גם כן במדרש הלכה, מספר 7. מדרש אומר ככה, כי ביום הזה יכפר עליכם, מה זה אומר? בקורבנות. איך? בקורבנות. זה הפסוק. כי ביום הזה יכפר עליכם, זה הפסוק בתורה. איך? קורבנות. ומניין שאף על פי שאין קורבנות ואין שעיר היום מכפר. איך אנחנו יודעים שגם כן ללא הקורבנות עדיין אפשר להשיג כפרה? תלמוד לומר, כי ביום הזה יכפר. דהיינו, הכפרה נתלית או קשורה ליום. עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מכפר. ושבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. זה משפט מפתח. אנחנו חושבים יהיה יום כיפור, clean slate, יאללה, ממשיכים הלאה, הכל בסדר. ממש לא. קודם כל, יום הכיפור מדריש ממני לעשות תהליך של תשובה, אנחנו נדבר על זאת. אבל יתרה מזאת, אומרים פה חז"ל, יום הכיפורים, אני מבין שהתהליך שלו השתנה, אנחנו כבר לא מדברים על קורבנות ופה ושם ואין כפרות, אוקיי, סבבה. אבל זה מוגבל לקטגוריה מסוימת של חטאים. איזה חטאים? מאדם למקום. אוקיי? לא שמרתי שבת, עברתי תהליך של תשובה, הקדוש ברוך הוא אומר בסדר, יש יום כיפור, עבר, סבבה, מעכשיו תהיה יותר בסדר. לא אכלתי כשר, לא יודע, לא משנה כרגע, כל אחד עם מה שבין אדם לא יתפלל, לא יודע מה. בין אדם למקום, בינך לבין אלוהים. אבל אם אני פגעתי בשולה, או שגנבתי מענת, או אני לא יודע מה שעשיתי, אין לפי ימי כיפורים לא יעזור לי. אין לזה שום משמעות.
עד שירצה את חברו חילה. דהיינו, אני חייב to work it out, ללכת אל שולה, להתנצל, לתקן את מה שעשיתי וכולי וכולי, להחזיר את הכסף לענת, להתנצל, ורק ככה אני יכול להתקדם. יום כיפור לא קשור לזה. לא קיבלת את זה. זה כבר סיפור אחר. זה כבר אנחנו נכנסים נכון, צריך לנסות שוב ולנסות שוב. יש תהליך שלם. אנחנו מדברים כרגע ברמה העקרונית. ואדם צריך מאמץ, מה עם הילדים? חודשי לילדים. צריך ברור, צריך לעבור תהליך של תשובה. זה לא עניין של לתרץ, אנחנו לא בקטע של תירוצים. אנחנו עוד שנייה, תביני, אנחנו בקטע של תיקון. לא בקטע של תירוצים. תירוצים לא מביא אותנו לשום מקום. זה כמו שהבנות שלי, לא, זה... אמרתי את זה. אוקיי, ואיך זה מקדם אותנו? תירוצים זה נחמד, אבל זה לא עוזר כלום. בסופו של דבר יש... לא היה לי זמן ללמוד. מה זאת אומרת לא היה לי זמן? אוקיי, אבל יש עכשיו מבחן, צריך לתת תוצאות. כאילו זה לא יעזור, התירוצים לא עוזרים לנו. זה נחמד, זה טוב לדעת, זה רקע, זה יופי, אבל זה לא עוזר כלום. יש בכל זאת. אוקיי. יש בכל זאת עובדות. יש עובדות ויש דברים שצריכים לעמוד בהם. אוקיי? טוב, נמשיך. אבל השפה הזה גם כן מוסיף עוד רעיון שאנחנו לא רואים לפני כן, כן? שזה בעצם המושג של ריצוי. שימו לב, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אוקיי? ריצוי. עוד שנייה נבין מה זה. בסדר? טוב. זה באמצע של מספר 7. כלומר, מה אנחנו מבינים מזה? שלאחר חורבן הבית, החכמים בעצם מה הם עושים? הם מעבירים את הריצוי מהמרחב המקודש אל המרחב שבין אדם לחברו. מפעולה שנעשית על גבי המזבח אל פעולה שנעשית בשיחת פיוס בין אנשים. עכשיו, בואו נמשיך שנייה מהמדרש הזה, מספר 7, אות ב'. זאת דרש רבי אלעזר בן עזריה. מכל חטאותיכם לפני אדוני תיכרו, דברים שבינך לבין המקום מוחלים לך. דברים שבינך לבין חברך אין מוחלים לך עד שתפייס את חברך. זה מאוד מהותי שזה רבי אלעזר בן עזריה. שימו לב, מספר 8, אנחנו נבין קצת את הגישה שלו, דתניא, כן? זה בגמרא. דתניא, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אי אפשר לומר נקה, שכבר נאמר לא ינקה, ואי אפשר לומר לא ינקה, שכבר אמר נקה. הכיצד? מנקה הוא לשווים ואינו מנקה לישנם שווים. יש לנו את הפסוק המפורסם ב-13 מידות, שאנחנו אומרים אותו בראש השנה עם כיפור הרבה פעמים. והפסוק אומר בנקה לא ינקה. אז הם שואלים, זה נקה או לא ינקה? כאילו, כלומר, העוון מנוקה או שלא מנוקה? זאת אומרת, זה עובד או שזה לא עובד? והתשובה של אלעזר בן עזריה היא מה? זה תלוי אם אתה עושה תשובה. מנקה לשווים ואינו מנקה לשאינם שווים. כאן הוא בעצם מדגיש את הרעיון הזה שהכפרה או התשובה, הכפרה מועילה או בכלל יכולה להתאפשר רק למי שעושה תשובה. יש כאן עוד מקור, מספר 9, זה גם כן, רבי אלעזר בן עזריה גם כן. שימו לב למקור הזה, גם כן. זה ברייתא. שאל רבי מתיה בן חרש את רבי אלעזר בן עזריה ברומי. שימו לב שזה קורה ברומי. למה זה כל כך חשוב שזה קורה ברומי? כי זה לאחר הגלות, נכון?
הרומאים החריבו, הוציאו לגלות, הוא נמצא באיטליה, אוכל פיצה, לא סתם. הם נמכרו לעבדות, זה היה איום ונורא. שמעת 4 חילוקי כפרה שהיה רבי ישמעאל דורש? אמר 3 הם תשובה עם כל אחד ואחד. עבר על עשה ושעה ואינו זז משם עד שמוכלים לו, שנאמר שובו בנים שובבים. עבר על לא תעשה ועשה תשובה תולה. יום הכיפורים יכפר, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם כל חטאותיכם. עבר על כריתות ומיתות בית דין ועשה תשובה ביום הכיפורים תולים ואיסורים ממלכין, שנאמר ופקדתי בשבט משם ובנגעים ובנם, אבל מי שיש חילול השם בידו אין לו כוח בתשובה לתלות לו ולא בכיפורים וכפר לו איסורים למרק, אלא כולם תולים ומיתה ממרקת, שנאמר אוקיי. מה הוא רוצה כאן? רבי אלעזר בן עזריה מדגיש גם כאן תשובה עם כל אחד ואחד. כלומר שיש מנגנון מסוים, והוא אומר שבעצם שום מנגנון של כפרה, של יום כיפור, שאפילו של עונש, איסורים, מיתה, כן, שזה עונש, לא משנה מה, לא עובד בלי תשובה. נקודה. לחטוף את העונש מבלי לעשות תשובה, לא נותן כלום. כלומר, אם אני צריך להתעסק עם הילדה שלי, ואני אומר לה עשית משהו לא בסדר, ואני נותן לה עונש מסוים, אפילו שאני מעניש אותה, אם היא לא עוברת איזשהו תהליך של תשובה, של תיקון, של לא יודע מה, אין לזה שום משמעות. זה לא שווה כלום. אוקיי? אם אתה עברת גם כן את יום הכיפורים, לא עברת תהליך של תשובה, אין לזה שום משמעות. וכולי. השאלה הזאת היא לא סתם שאלה להתפלפל. זו שאלה מאוד מאוד קריטית. למה? כפי שאמרתי, זה קורה ברומי. עם ישראל יצא לשם לגלות לאחר חורבן הבית. ורבי מתיה בן חרש, הוא בעצם, יש לו מצוקה בוערת, שאומרת, איך אפשר להגיע לכפרה ללא המקדש? איך זה אפשרי בכלל? איך נעשה את זה? עד עכשיו היה טקס בבית המקדש, קורבן, כפרה, יאללה, מתקדמים. מה אני אמור לעשות עכשיו? החידוש של רבי אלעזר בן עזריה הוא העברת המוקד מיום כפרה ליום תשובה. הוא משנה בעצם את המהות של יום הכיפורים. מהיום שבו נעשות כל מיני פעולות, ניסיות, פלאיות, לא יודע מה, שקורות בבית המקדש, הוא מעביר את זה ליום שבו אנשים צריכים להרהר במעשים שלהם, לפייס את החברים שלהם, ולעבוד על יחסי האנוש שלהם. ויש לנו משהו דומה שמהדהד את זה, גם כן משהו שאתם כולכם מכירים בהגדה של פסח. בהגדה של פסח, נכון, כתוב על 40 ועל סובים בני ברק כל אותו הלילה, והיהודה עד נכון? אנחנו מוצאים מה נדבר. זה די בהתחלה, כאילו רוב האנשים עדיין בשלב הזה ערים בהגדה, כאילו נרדמים אחר כך. ואז יש את ה... זה. בדיוק, זה הסוף. איך ההצעה? ואז מה קורה שם? אמר רבי אלעזר בן עזריה, אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתעבר יציאת מצרים בלילות, עד שדרכה בזומה וכולי וכולי. זוכרים? אני מסתכלת עליי, אין לי מושג מה אתה מדבר. ברפרוף כזה, בערפול. אוקיי. למה? שמה זה גם כן אותו רבי אלעזר בן עזריה. למה הוא אומר, לא, זאת אומרת, אתה בן 70, ואף פעם לא סיפרת את יציאת, כאילו, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים, על מה אתה מדבר? איך עשית פסח 69 שנה? לא מובן כאן. אולי היה לו דמנציה. לא.
אלא מה? הוא בדיוק נמצא בתפר. עד עכשיו היה קורבן פסח. היינו בבית המקדש, מביאים קורבן פסח. גמרנו. עכשיו, הבית נחרב, אין קורבן פסח, ומה אנחנו עושים? צריכים לייצר איזושהי מתכונת חדשה, איך אנחנו הולכים לחגוג את החג הזה. בסדר, צריך לאכול מצות, עושים מרור, יופי. אני מבין, אבל עוד תוכן. ומעבירים בעצם את הרעיון הזה של מחג שבו אנחנו בעצם מקריבים קורבן פסח, וחג שבו המהות ובעצם הקטע המרכזי של החג הוא שאנחנו יושבים ומספרים את סיפור יציאת מצרים. ליל הסדר, המציאו אותו. בגדול. לפני כן היה ליל סדר, אבל מה עשו בליל הסדר? אכלו את הקורבן פסח. אוקיי? בליל 14 בניסן, ביום 14 בניסן, באים לבית המקדש, שוחטים את הקורבן, הכבש, נכון? מפרקים אותו כצבייה, ואז אחר כך בערב אוכלים אותו. זה בעצם הליל סדר, אוכלים את זה גם כן עם סלט, זה החסה, זה המרור, אוכלים את זה עם פחמימות, זה המצות שלכם, ארוחה. ברור שבישלו אותו, זה לא זה על האש, זה צמי, זה ברבקיו, זה כל הקטע, אוקיי? המצות שלהם גם כן היו דרך אגב בערך כמו הפיתות שלנו של היום, אז זה לא ממש, בכלל לא כזה גרוע. חתיכת סטייק עם סלט, עם פיתה, לא כל כך גרוע. אוקיי, את זה אי אפשר לעשות עכשיו, אי אפשר. אז מה עושים? דיבורים, אוכלים גם כן, בסדר, אבל צריך, כן, אנחנו מספרים עכשיו את סיפור יציאת מצרים. ולכן, רבי אליעזר בן עזריה אומר, אני אף פעם לא שכחתי בכזה דבר. כי זה באמת השנה הראשונה שלו, שהם עושים את זה. טוב. אז בואו נראה סיכום קצר, איפה אנחנו נמצאים. ככה צריכים לקחת את זה עוד שלב. בבית ג'קוב. כן. כן, חריפה. טוב, אז ככה, במרכזו של יום הכיפורים התנ"כי עומדת כפרה. מה זה אומר? תיקון של חטאי העבר, איך? על ידי קורבן בבית המקדש. עוד לפני חורבן הבית, אנחנו מוצאים בספר היובלים כבר הדים ראשונים למושג התשובה, שמבוסס על וידוי וחרטה, וזה קורה ביום כיפור. Fast forward, חורבן הבית, חז"ל מחוללים שינוי עצום במהות של יום הכיפורים, במיוחד רבי אליעזר בן עזריה. הוא הופך מיום הכפרה ליום התשובה. מהיום שבו אנחנו מתקנים את העבר, כן, זה בעצם כפרה, ליום שבו אנחנו מתקנים את העתיד. המוקד של היום עובר מהמקדש אל הבית, או אל כל בן אדם באשר הוא. במקום ריצוי כלפי אלוהים, אנחנו מעבירים את זה לריצוי כלפי אנשים אחרים שבהם פגעתי. זולת. בעצם השינוי הוא, אם אני רוצה לסכם את זה, השינוי עובר מאשמה לאחריות. זה מושג מאוד מאוד חשוב שצריך להבין אותו. הכפרה עוסקת בשאלה מי אשם. התשובה מתעסקת עם השאלה מי אחראי. למה זה חשוב? בואו נעשה דוגמה. אוקיי, דיסקליימר. אבא שלי קודם מתקשר, אז נכנס לי איזה רעיון בראש. אבא שלי לימד אותי נהיגה, אבא שלי מורה לי נהיגה בארץ, אני למדתי נהיגה אצל אבא שלי. ואני לא אשכח את זה אף פעם,
איזה יום אחד אנחנו בשיעור נהיגה, והוא אמר לי, סע, כאילו, אתה יודע, לא תיסע, כאילו מישהו ייכנס בנו מאחורה. ואז הוא ראיתי, ילד, בן 17. אמרתי לו, תקשיב, אני יודע שהאישה הזאת היא לא משהו, אבל בכל זאת החלטתי לא להרוג אותה היום. מה קרה? היה לי רמזור ירוק, אבא שלי אומר לי, סע. אבל הייתה שם מישהי שחצתה, למרות שהיה לה אדום. לא חסרים, יש כל הזמן. עכשיו, אני צודק, לי יש ירוק. אבל הרגת מישהו. אתה בשט. נכון? כן. אבל, אז זה מי אשם. נכון? אם יבוא עכשיו, אתה יודע, יהיה דיון בבית משפט, מי אשם? מי אשם? אני עבר באדום, אני עברתי בירוק. אתה אשם. אני לא אשם. אתה ראית אותה. מאוחר מדי. היה לו ירוק. היה לי ירוק. אז מה? מה זאת אומרת? עכשיו, השאלה היא מי אחראי, זה כבר סיפור אחר. כי מה? אני צריך להבין שאני נוהג במכונית, היא הולכת רגל, הסיכוי שלה להיפגע הוא הרבה יותר גבוה משלי, אני צריך להיות הרבה יותר זהיר, אני צריך להסתכל שמאלה ימינה, לנסות לצפות גם כן דברים כאלה, ולמרות שיש לי ירוק, אני עדיין צריך להיזהר ולראות האם יש מישהו שנכנס לתוך הצומת וכו'. אוקיי? זה ההבדל בין מי אשם למי אחראי. יופי. ובעצם אחריות גורמת לנו להציל ולמנוע בעיות אפילו בלי אשמה, אפילו שמישהו אחר אשם. להיות כאילו קצת יותר, תסתכל על התמונה הגדולה. זה כמו שאתם יודעים, זה כמו שמישהו נכנס לחדר ויש לכלוך על הרצפה, ואז מי שמתעסק עם הכפרה והאשמה יגיד, מי עשה את זה? ומי שמתעסק ומי שחושב על אחריות, מה הוא יעשה? ייקח כמה תתה וינקה את זה לבד. אנחנו בבית. כן. אחד תמיד מחפש השם. והשני פותר את הבעיות. לוקח את האחריות. וזה בדיוק המעבר שקורה מהעולם של התורה לעולם של חז"ל. מתפיסה של אשמה שמצריכה כפרה, שבעצם מטפלת בחטא העבר, כי אם אני אומר מי לכלך פה, אז אני אתפוס את הבן אדם, אני אעשה כאן, אני אעמיד את הילדים שלי בשורה, אני אעשה להם חגירת מצח, מי אחראי למחדל? ואז אני אתעסק, אבל מה זה מטפל? זה מטפל בעובדה, זה עוזר לי לעכשיו? לזה שהרצפה עדיין מלוכלכת? לא, זה מטפל בעבר. אני עכשיו יודע מי עשה את זה. בניגוד לאותה אימא שנכנסת לחדר, אומרת, אוקיי, מלוכלך טוב, סבבה, בסדר, האורחים צריכים להגיע עוד 2 דקות, צריך לנקות. אז אם נקה, היא עשתה את זה? לא, אבל היא לקחה אחריות. וזה בעצם המעבר שאנחנו עושים מהתורה לספרות חז"ל בסיפור הזה של יום כיפור, ואני חושב שזה הרבה יותר גדול מזה. בואו שנייה נסכם שנייה את ואז ניקח את זה קצת הלאה. אתם יודעים, יש מנהג כפרות בערב יום כיפור, כן. אז יש כאלה שמסתובבים תרנגולות וכל הדברים האלה, זה כבר די נעלם, אבל יש עדיין מקומות שעושים את זה. במיוחד המרוקאים. כל אחד אם אתם הלכו בערב יום כיפור גם כן פה בפיקו, עדיין יש אנשים שעושים את הדברים האלה. ושימו לב מה שולחן ערוך. שולחן ערוך, כן, הפוסק. נכון, רבי חיים קארו, זה 500 שנה בערך. שלמה קארו, לא? לא חיים קארו? בשבילך שלמה, בשבילי קראו לו שלמה קארו. בשבילי קראו לו חיים קארו. כל המשפחה, מכירים אחד את השני. בני דודים.
קיצר, מה הוא כותב? שימו לב, מספר 10. כותב את זה, מה שנוהגים לעשות כפרה בערב יום כיפורים, לשחוט תרנגול על כל בן זכר ולומר על הפסוקים, יש למנוע מנהג. הוא אומר, זה לא לעשות את זה. למה? למה? מה ההיגיון? ברמה מסוימת צודקת. הוא אומר, זה סוג של ניסיון לחזור אחורה. זה לא אתה צודק ולא אני צודק, זה יוסף. זה יוסף פעם, נכון. אני מדבר כי הסיפור הגדול הוא זה האור החיים, כאילו, בגלל זה אני נכנס. כן, יוסף פעם. קיצר, המנהג הזה של כפרות זה בעצם ללכת אחורה. למהות של יום כיפור במקדש. זה מעשי ניסים. יש מעשי ניסים, ועל ידי מעשי ניסים האלה יש כפרה לבן אדם. אני איכשהו מעביר באופן, לא יודע, מטאפיזי, את העבירות האלה הולכות באופן, לא יודע מה, לתרנגול המסכן הזה, והוא נשחט במקומי, כן? והרמב"ם, שימו לב איך הרמב"ם מסביר את זה. הרמב"ם מסביר את זה, כאילו כמובן, שולחן ערוך בא אחרי הרמב"ם, הוא מצטט המון את הרמב"ם. שימו לב להבדל של הרמב"ם, איך הוא מדבר על דברים כאלה. מספר 11. כל מה שיאמר שהוא מועיל, ממה שלא יגזור אותו העיון הטבעי, דהיינו רציונליות, היגיון בריא, אבל נוהג לפי דעתם כמנהג הסגולות וההוכחות המיוחדות, והם אשר יקראום ז"ל דרכי האמורים. במילים פשוטות, עבודת אלילים. כן. עכשיו עושים כסף. עושים עם כסף. בסדר. עם כסף יש קצת יותר היגיון. גם כן, הרעיון המהותי כאן הוא לא כל כך עובד טוב. אבל בסדר, את רוצה לשים כסף, את אומרת, הכסף הזה ילך לצדקה, סבבה, לא יקרה מזה שום דבר רע. תרנגול זה קצת סיפור אחר. אבל מה הרמב"ם אומר? הרמב"ם אומר שהרעיון הזה של, אם אני מחבר את הרמב"ם את השולחן ערוך כאן, הם אומרים שבעצם הרעיון הזה של לסובב את התרנגול ולשחוט אותו ולהגיד פסוקים בערב כיפור, אין לזה שום תועלת הגיונית. זה לא מצווה מהמקדש, זה לא הקורבן, ולכן זה נחשב כדרכי האמורים, זה עבודת אלילים. מהי הדרך בעצם לתיקון המידות? זה לא על ידי סממנים חיצוניים, זה לא על ידי כל מיני מעשים חיצוניים, סמלים, כל מיני ניסים ונפלאות, סגולות, קמעות ולא יודע מה, כל הדברים האלה, אלא מה? תהליך פנימי, ארוך, קשה, מייסר של תשובה. יש אנשים שעושים את זה עם פסיכולוג. אותו רעיון. בירור פנימי עם עצמך, אתה מבין איפה אתה לא בסדר, אחר כך אתה הולך ואתה מנסה לתקן את זה, גם כן אם פגעת במישהו וכולי וכולי וכל הדברים האלה. אני חושב שמה שהתורה, מה שחז"ל מנסים ללמד אותנו, ובכלל איזושהי תיאוריה שאני מסתובב איתה כבר הרבה זמן, שבעצם יש איזשהו תהליך מסוים של בגרות. עם ישראל עובר איזשהו תהליך של בגרות, מיציאת מצרים, דרך המדבר, אתה מגיע לארץ, אחר כך יש לנו את הנביאים וכולי, כל התקופות האלה, המעבר אחרי בתי המקדש, ספרות חז"ל וכולי וכולי. אני מסתכל על זה בתור איזשהו תהליך של בגרות, משלב של תינוקות ועד בגרות ממש. בהתחלה צריך כל מיני אביזרים, וצריך כל מיני, אתה יודע, זה כמו שאתה מנסה ללמד ילד, מתמטיקה בהתחלה, כן? אני לא מבין את הקטע של מספרים. קח שני תפוחים, תראה לו, הנה תפוח אחד, הנה עוד תפוח אחד, כמה יש לך עכשיו? 2. וואלה, אוקיי. כי אתה אומר, כמה זה 1 ועוד 1? אני זוכר שהתחלתי לעבוד עם הבת שלי בגיל 4, זה כאילו, זה היה קשה מאוד. אבל לקחתי 2 עפרונות, שמתי לה, הנה, 1 ועוד 1, 2, וואלה, אוקיי, 1, 2 ועוד 2.
באיזשהו שלב לא צריך את העזרים האלה, נכון? מבינים ששתיים ועוד שתיים זה עוד 4. לא צריך שיראו לך, אוקיי? יופי. ויש עניין של בגרות, בהתחלה, אתה יודעת, הם לא יכולים לקבל אחריות, אז הם צריכים את הקורבנות, כי מישהו אחר יעשה את זה, כן? זאת אומרת, זה כמו ילד קטן אני לא יכול לעבור תהליך של תשובה, אז אני עושה שטויות, ואבא ואמא צריכים לתקן. כי אין מה לעשות, כי אני תינוק. כן? אם אני בגן, נתתי איזה כפה לילד אחר, אז האמא תגיד, אני נורא מצטערת. הוא ילד בן 2. אוקיי? בסדר, אומרים לו, תקשיב, זה לא בסדר, אתה צריך לדעת, אוקיי. כשאני את זה בתיכון, זה כבר סיפור אחר לגמרי. נכון? וגם כן ככל שהילדים גדלים, הם מצפים פחות את ההתערבות של ההורים, אלא יותר אנחנו מצפים מהם שיקחו אחריות. בעזרת השם. מצפים, מקווים, מתפללים שזה יקרה. ולכן אנחנו רואים גם כן, אני חושב, את המעברים האלה מיום של כפרה שמנסים להתעסק עם העבר, כי באמת בהתחלה, כשיש לך קצת בגן, שהגננת, אוקיי, בוא נחשוב שנייה על אותו סיפור עם הלכלוך ברצפה, אבל זה בתוך גן. אז הגננת אומרת, מי עשה את זה? למה? היא צריכה לדעת מי עשה את זה. היא לא מצפה שמישהו מהילדים האלה ייקח אחריות, זה ילדים בני 2, או 3, או 4, לא יודע. אוקיי? אבל בגיל מאוחר יותר, יש עניין של אותו דבר גם כן, אני מסתכל על זה ברעיון של, בהתחלה היה מישהו כמו משה רבנו, שהיה צריך להחזיק אותם ביד וללכת איתם וכל דבר להגיד להם ומה לעשות ופה ושם וזה וזה. נכון שהזמן עובר, יש יותר עצמאות. אוקיי? בהתחלה, הקדוש ברוך הוא היה צריך לדאוג להם במדבר, לספק להם מים ולחם ובגדים וכל הדברים האלה. חיים בארץ, אתה צריך לדאוג לעצמך. אתה תעבוד, יהיה לך פרנסה, לא תעבוד, לא תהיה לך פרנסה, תתנהג כמו שצריך, יהיה טוב, לא תתנהג כמו שצריך, לא יהיה טוב. נכון? יש עדיין בתקופות האלה את הנביאים שאומרים, תיזהרו, אתם לא בסדר. זה בדיוק כמו ההורים, נגיד כשיש לך כבר, לא יודע מה, מתבגרים במעלה, ההורים עדיין ברקע, עדיין אומרים, זה לא בסדר, זה כן בסדר פה ושם, אבל זה לא אותו דבר. אתה לא יכול ללכת לסגור ילד בן 18 בחדר. אוקיי? לא, זה לא עובד. נכון? ובוא נגיד, אוקיי, אפילו ילדים שכבר בני 20 או 30 אפילו. אוקיי? הם כבר יצאו לחיים שלהם. אז יש אתה עליהם, ההורים, אתה תזכור מה שאמרתי לך, אבל הם יעשו או לא יעשו, זה כבר אין לך שליטה על זה. זה איזשהו תהליך מסוים שעובר, ואני מסתכל על זה בגלל זה כאילו כשאנחנו מדברים על כל הרעיון הזה של מעבר מיהדות שסביב המקדש ליהדות חז"לית שבעצם אז יש שינויים, כן? דיברנו על הסיפור הזה של קורבנות ומעבר מקורבנות לתפילה. תחשבו על זה שנייה. בסיפור הזה של היהדות של המקדש אני לא באמת צריך לעשות כמעט שום דבר. אני עיקר שנמצא בגליל, יופי, אני חי שם. אני יודעת את החצי שקל שלי, זה לא שקל של היום, אבל לא משנה. את המיסי חבר שלי, בתחילת השנה, פיסקליר, לא משנה שזה באדר. בכסף הזה קונים את הקורבנות ציבור, הכהנים בבית המקדש מקריבים את זה, אני משוחרר. גמרנו. אחרי בית המקדש, כל קורבן, יש תפילה, במקום שזה יהיה שם במקום אחד מרוכז, עכשיו זה כל אחד. פתאום האחריות נופלת עליי. זה כמו, אתה יודע, הילדים הקטנים, אני לא צריך לחשוב מאיפה באוכל. כשאמא אומרת לי ארוחת ערב, אני בא לארוחת ערב, אני לא צריך לחשוב שאמא הלכה לסופר ואמא בישלה, לא. אבל fast forward, אבל כשאני בן 30, אם אני לא אעשה את זה לעצמי, תהיה רעב. אוקיי? זה אותו רעיון, אני צריך לדאוג לעצמי. נכון? זה בדיוק מה שקורה אותי ביהדות. לדעתי. יש מסלול של התבגרות
מסלול של מעבר, ובגלל זה אנחנו רואים כל השינויים האלה בקורבנות לתפילה, ממהות של יום כיפור, של אשמה לאחריות. אנחנו לא מתעסקים עם מעבר, כי זה באמת לא יעזור לנו שום דבר. זה נחמד לדעת מי באמת יקנה לך רצפה, אבל מה שהרבה יותר פרקטי, וידעו זה לדעת מאוד מאוד פרקטי, זה מה אני עושה עם זה. הרי לפעמים עוד 5 דקות האורחים מגיעים. יש לו אפשרות להתחיל עכשיו לנהל את המשפט שדה, להתחיל להבין מי עשה את זה, ופה ושם את זה. אז זה יקדם אותך לאנשהו? לא. מה הפרקטיקה אומרת? קח מטאטא, תקתק את זה, אתה רוצה אחר כך ללכת להתבחבש עם הילדים, סבבה, לך על זה אחר כך. קודם כל, טפל בבעיה, אחר כך תתמודד. זה לא אחר כך אפשר ריחוב. מה זה? זה לא כתוב ככה. שקודם תתבודד ואחר כך תבוא. חד משמעית, זה המסר כאן, אחריות. חד משמעית. איפה אתה רואה את זה? מפני שזה בדיוק הרעיון של מה שרבי אלעזר בן עזריה אומר. התשובה, אני חייב לעשות תשובה. נכון. זה עניין של אחריות, לקיחת אחריות. אל תצפה שיום הכיפורים יבוא ויעזור לך. אתה רוצה להשיג תשובה ביום כיפור, עכשיו אנחנו נמצאים, לא יודע מה, חודש לפני יום כיפור, שבוע לפני יום כיפור, אתה רוצה שזה איכשהו יעזור לך? זה עליך. לך תטפל בזה, לכי תפייסי את החזרה שלך שבה פגעת. לכי תנסי לתקן את זה. להתחיל להגיד, רגע, אולי זה לא באמת אני, רגע, יבוא יום כיפור, רגע, אבל היא גם כן לא הייתה בסדר. תעזור לך משהו? הוא אומר, לא תפתירי את הבעיה, תבוא אליה, תגיד, תקשיבי, אני מצטערת, פגעתי בה. את שלך, עשיתי שום תהליך, לפתור את הבעיה, קודם כל. אחר כך אפשר להתבחבש ולהגיד, רגע, אבל גם את לא היית בסדר. ולנשאר בבחינה שלך ולהגיד, היא לא הייתה בסדר, ואני לא אעשה שום דבר עד שתבוא אליי. זה לא יקדם אותך, יום כיפורים יעבור, ואת תקועה. בעיה. מאוד פשוט, ברור. והשאלה הזאת של העבר, ששואלים למה זה קרה, השאלה הזאת מתחלפת אפשר לתקן. מבחינתי זה כל המהות של יום כיפור. מבחינתי זה כל הרעיון. ויש משהו שאני מנסה ללמד את התלמידים שלי, יש משהו שאני מנסה ללמד את הילדים שלי, זה נחמד, זה בסדר. כאילו לפעמים אנחנו עושים גם כן, אני פותח בית משפט בבית ואני צריך לראות, היא אמרה לי ככה והיא עשתה לי ככה ואני לא זה, בסדר. לפעמים צריך לעשות את הסיפור הזה, אבל זה גם בכל האתגר החינוכי. לפעמים אני אומר להם, תקשיבו, לא מעניין אותי מי עשה את הבלגן בחדר, אתם שניכם גרות בחדר הזה, אתם שניכם מנקות את החדר, אבל זה הספרים שלה, זה המשחקים שלה, זה לא אני, זה אחות השלישית. נכון. זה לא הצדק. נכון, זה אחריות. הוא מדבר על צדק. קודם כל אנחנו פותרים את הבעיה. אחר כך רוצים לפתוח משפט, נפתח בית משפט. ונתחיל להגיד, מה בדיוק היא עשתה, ומה בדיוק... איפה בעצם בתורה שכתוב שקודם תפתור את הבעיה? זה לא בתורה, אז למה... זה חז"ל, זה השלב הבא. זה החז"ל אומרים, אבל לפי התורה זה לא ככה. לפי התורה זה ממש זה סקה, צריך להביא קורבן, יום כיפור מטפל בזה, ושלום על ישראל. אבל מה לעשות שאנחנו כבר לא נמצאים במקום הזה, כי אנחנו יכולים להביא קורבנות, וחז"ל אומרים לנו שמה? אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. בין אדם לחברו, לא יעזור לך. לא יעזור לך. 1000 ימי כיפור לא יעזור. אז למה אז זה עזר? עוד פעם? למה אז זה עזר? המציאות הייתה שונה. סליחה? המציאות הייתה שונה. למה אני סולח לתינוק בן 2 על דברים מסוימים, אבל אני לא אסלח לאותו בן אדם שהוא בן 20 על אותו דבר שהוא עשה בתור גיל 2? אני חושבת שכשאלוהים ברא את האדם הוא ברא מושלם, הוא לא ברא שהוא יתקדם עם השנים. ברור שכן. אין התקדמות מתינוק לבוגר? לא, מתינוק לבוגר יש, אבל אותו דבר. ראשון. לא מדבר על אדם ראשון, אני מדבר על אותו דבר. המציאות שלנו בעולם, העולם מתקדם כל הזמן, בין אם תרצי ובין אם לא תרצי. הקדוש ברוך הוא יצר מציאות, העולם נברא ב7 ימים, הקדוש ברוך הוא
ברא את העולם, מה הוא אמר לאדם? האדם הראשון, מה אמר לו? מה אמרנו? ואתם רדו בדגת הים ובאור השמיים ובכל הרומס את הארץ, צריך לזכור כל החוקים בעל פה, הוא אמר לאדם, אתם אחראים עכשיו על העולם הזה. שלכם. לאותו לא שומרו, זה שלכם. ומה המטרה? המטרה היא להמשיך. אנחנו לא יכולים להישאר שם. נכון? אז עדיין נמצאים את החשמל, למה אנחנו מהפכה תעשייתית? למה כל הדברים האלה? אנחנו צריכים להתנגד אליהם. בואו נחזור אנחנו לחיות במערות, כמו האדם הקדמון. מה פתאום? אנחנו שותפים של אלוהים בבריאה. הוא ברא את העולם, המטרה שלנו להמשיך. אוקיי? אנחנו נדבר על זה עכשיו 4 שעות. זה רעיון תיאולוגי מאוד עמוק. אבל אנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא בבריאה. על זה שאנחנו ממשיכים את מעשה הבריאה, וזה שאנחנו ממשיכים את העולם. כל אחד בדרכו הוא. אבל אני חושבת היסודות הם אותם היסודות, העקרונות הם אותם העקרונות. היסודות הם אותם יסודות, העקרונות הם אותם עקרונות. תינוק, יש לו בדיוק את אותו DNA בגיל חודשיים, שיהיה לו גם כן בגיל 20 ובגיל 100. היסודות הם אותם יסודות, אבל ההתנהגות שלו היא אחרת, אני מאוד מקווה. וזה בדיוק מה שרציתי מאיתנו גם כן. ויש לנו ראיה מהתורה שמצפים מאיתנו להתקדם עם הדברים, או שזה דבר שצריך להימשך לפעמים? זה דבר שצריך להימשך. אז אנחנו לא יכולים להתקדם. אנחנו ממשיכים להתקדם, אנחנו לא יכולים לעצור את כבר. זה מה שהתכוון. אנחנו לא יכולים לעצור, חייבים להמשיך להתקדם. אבל זה לא מה שהתורה רוצה. ברור שכן. ברור שכן. איך אתה מוכיח את זה? כי זה מה שהתפקיד שלנו, התפקיד שלנו זה להתקדם, זה להמשיך את מעשה הבריאה. יאללה, מה אתה רוצה שאנחנו נעשה? לא מעשה בריאה, להיות כפופים למעשה בריאה. אנחנו כפופים למעשה הבריאה, אנחנו לא יכולים להתנגד לחוקי הטבע וכולי וכולי, אבל אנחנו לוקחים את זה, אנחנו עובדים עם זה, ממשיכים לשפר את זה. אחרת אם לא נעשה את זה, אנחנו נחיה עדיין במערות, לא יהיה לנו אור, לא יהיה לנו טכנולוגיה, לא יהיה לנו, אנשים ימותו בגיל 30. קודם כל, אור וטכנולוגיה אנחנו מוצאים ביחזקאל שהיה להם... למה שהוויכוח הזה יהיה ביניכם? ביניכם מקום אחר? החשמל זה אנרגיה לדבר עליו. לא, זה מדבר עליו. אין לנו מושג מה. מצלבניות. זה לא שלי. אחד ושתיים? לא. אליעזר בן יהודה לא היה מילה למילה חשמל, אז הוא לקח את המילה מיחזקאל, אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה היה. זה לא חשמל זה... אבל אולי כן. לא. כמו שאנחנו לא יודעים, אנחנו גם לא יודעים, אז יכול להיות שכן. עצם מה שהיה כיסא והיה שולחן והיה...